הממשלה שנקים תתבסס על 5 עקרונות מרכזיים. ראשית, עוצמה ביטחונית מול האתגרים הגדולים שלפנינו, והאתגר הראשון היה ונשאר למנוע מאיראן נשק גרעיני. שנית, אחריות כלכלית מול המשבר הגלובלי המתמשך, לא נוותר על זה. שלישית, אחריות מדינית בחתירתנו המתמדת לשלום אמת. רביעית, הגברת השוויון בנטל. וחמישית, הפחתת יוקר המחיה, בראש וראשונה הפחתת מחירי הדירות בישראל. ידידיי, מערכת הבחירות מאחורינו, והאתגרים והמשימות שפירטתי ועוד כמה שנפרט בימים הקרובים, המשימות האלה לפנינו. אני רואה שותפים רבים למשימה הזאת, ואנחנו נשלב ידיים, ובעזרת השם בשילוב ידיים בממשלה רחבה יחד נצליח.